שורה, תקשיבו לי טוב, אז תעמדו בצד, לא להתערב בכלל. גם כשאתם רואים שהדברים לא בדיוק כפי שהייתם רוצים, רק אם שואלים אתכם, תציעו את העצה הטובה שלכם. אם לא, לשלמות היחסים, לאיכות החיים, לא להתערב. כל כך קשה, כל כך פשוט. פרופסור לידר, תודה רבה לך. תודה. המונח מסעדת פועלים מזכיר לרובנו סביר להניח עולם קולינרי בסיסי שהולך ונעלם, אבל כפי שהתברר למנחם הורוביץ, הז'אנר הזה דווקא צובר פופולריות מטורפת, ולא רק בגלל מחיר. שלום לכם, לפני מספר שנים כשדיברנו על מסעדת פועלים טובה, התכוונו לאוכל ביתי, טעים ובעיקר זול. מה השתנה בתחום? האם הטעם נשאר ומעלה גב... שלום כמי מה שומר. וואלה. בוקר טוב, הגעת. ניסי מה שלומך? בוקר שם, תודה. הכל בסדר? זה קציצות כזה. עכשיו מה הכופית היום? מציקנית. קוסקוס? מה עוד? מרק ירקות, כן, טבעוני לגמרי. יש תפוח אדמה אפוי, וזה עוד מעט מתבשל ככה, ואחר כך אנחנו לא טוב לנו. יש לנו פה עופות שכבר נקיים עם שורשים כבר מ-5:30 בבוקר. פה יש נפטו. כן, זה הרעיד של היום. כן, אבל אני רוצה להבין, אתם קוראים לעצמכם מסעדת פועלים? כן. אז סנף שור באמצע היום לפועל שבא לאכול? כן, 40 שקלים, מנה, זנב שור, תאכל כפי יכולת.